שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי, והשאלה היא כדלקמן: מי אמר שצריך שהכל יהיה טוב? מה זאת אומרת? יותר מפעם אחת אני מנסה להסביר שמי שרוצה שהכל יהיה טוב צריך לעשות ככה וככה, או לדוגמה שכדי שהכל יהיה טוב צריך האדם ללכת על האמת עד הסוף, וכל מיני דברים כאלה ואחרים. ובעצם מה שמשתמע, מה שאני אומר, זה שכביכול צריך שהכל יהיה טוב. והשאלה שנשאלתי זה בכלל מי אמר שצריך שהכל יהיה טוב, אולי זה גם טוב שיהיה רע. מי אמר בכלל שצריך שאדם יהיה מאושר? אולי זה בכלל טוב שאדם לא יהיה מאושר? מי החליט שאני תמיד אומר, בן אדם צריך להגיע למצב שבו הוא לא ירצה יותר להרגיש יותר טוב, שבו הוא לא יחפש להרגיש טוב, שבו הוא לא יחפש להיות מאושר? והשאלה היא זה מי אמר? אולי בן אדם כן צריך להרגיש רע, אולי בן אדם כן צריך לא להיות מאושר? מי החליט את הדבר הזה? והתשובה לשאלה הזאת, יש פה כמה תשובות. בוא נתחיל מהתשובה הפשוטה. דבר ראשון, אף אחד לא אמר שצריך שהכל יהיה טוב. עד רבה, אם בן אדם טוב לו מכך שהוא לא מאושר, זה עצמו טוב בדיוק כמו בן אדם שהוא מאושר בשלמות. ולפני שאני אסביר את זה, אני אסביר משהו יותר בסיסי. העניין הוא שהמציאות היא כבר טובה. והמציאות כבר טובה פירושו שיש בה גם טוב וגם רע, ואף על פי כן היא כולה טובה. זאת אומרת שגם הטוב וגם הרע הם בכלל ישות אחת, ושניהם טובים באותו מידה. ומאחר שגם הטוב וגם הרע שניהם טובים באותו מידה, או שניהם רעים באותו מידה, זה לא משנה, עיקר ששניהם אחד, ממילא זה אומר שלא שייך מצד האמת הפנימית, לא שייך להגיד אתה צריך להרגיש טוב או אל תרגיש רע, כי מצד האמת גם הרע הוא טוב. מה אתה נגד הרע? אם הכל טוב, מה אכפת לך שבן אדם מרגיש רע? גם להרגיש רע זה טוב. וכפי שכבר הסברתי, גם במה שאני אומר לצורך העניין, יש חיסרון מסוים, והחיסרון הוא מאוד פנימי ודק. כי אם הכל טוב, אז לא צריך להגיד שהכל טוב. כי אם הכל, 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 הכל טוב, וגם הרע זה טוב, אז למה בכלל צריך להגיד שהכל טוב? הכל כבר טוב. והתשובה היא שזה נכון. אבל מצד האמת הפנימית יותר, שהכל טוב, אז ממילא גם אין שאלה למה בכלל אני אומר שהכל טוב. כי אם הכל טוב, אז גם זה שאני אומר שצריך שיהיה הכל טוב, אז גם זה עצמו טוב. בעצם מה שאני בא לומר, שבשכל הגדול ביותר שבו הכל טוב, גם אין בכלל שום קיום לעולם. מה זאת אומרת אין שום קיום לעולם? כי אם האדם היה בתודעה מתמדת שהכל טוב, הוא לא היה בוחר שום בחירה במשך היום, לא היה רוצה שום דבר, לא היה עושה שום דבר, ואני אסביר למה לדוגמה. אם בן אדם היה בתודעה רציפה, שבה יש לו רק את ההבנה שהכל טוב ושהכל אחד, הוא לא היה יכול לרצות שום דבר. כדי שאדם ירצה משהו, כדי שיהיה קיים רצון, לשם כך צריך שיהיה טוב ורע. כי אם הכל טוב באותו מידה, אז מה שייך להגיד אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? זאת אומרת שכל הדינמיקה של העולם שלנו היא מבוססת על כך שיש טוב ויש רע. ואם אתה תמיד נמצא בפרספקטיבה של האחדות, במילה אין בכלל שום קיום לעולם, שום רצון, שום דבר. והשלמות לצורך העניין זה החיבור, שבו אתה גם יודע שהכל אחד, ואף על פי כן יש את הנפרדות. כי יש עולם ויש נפרדות ויש מקום ויש זמן, אבל אף על פי כן הם ישות אחת בו זמנית. והחיבור של ההבנה שיש טוב ורע ואף על פי כן הם ישות אחת, זה השלמות, כי זאת האמת. כי האמת היא שיש נפרדות ואחדות בו זמנית כישות אחת. בכל מקרה, מה שאני בא לומר, שמצד האמת הפנימית ביותר, נכון, לא צריך להרגיש תמיד טוב. זה עד רבה, זה אפילו טוב שאתה לא מאושר. מה לדוגמה? משחק. מה זאת אומרת משחק? אם בן אדם לא היה יכול לא להיות מאושר, עוד פעם, אם בן אדם תמיד היה מאושר ולא היה יכול להיות במצב שבו הוא לא מאושר, אז במקרה כזה לדוגמה לא היה אפשר לשחק משחקים. כי אם האדם תמיד היה מאושר, אז אפילו משחק אי אפשר לשחק. כי מה זה משחק? משחק זה שאתה רוצה ככה ולא רוצה ככה. ואם אתה תמיד מרוצה מהכל, אז למה שתרצה ככה ולא תרצה ככה? אפילו בפרספקטיבה של משחק. ומה שהסברתי פעם, הצרה היא לא מכך שהאדם מרגיש רע. הצרה היא מכך שהאדם רוצה להרגיש טוב. ובעצם במשחק לדוגמה יש לנו את הדבר ביפוחו, כי מצד אחד אתה יודע שזה משחק, לכן זה לא משנה אם תפסיד או תנצח, אבל מצד שני אתה גם כן רוצה לנצח ולא להפסיד. אתה כן אומר זה טוב וזה רע, כי אם באמת היית אומר לא אכפת לי אם אני מנצח או מפסיד, אז גם לא אביך משחק. אבל בכל זאת אתה אומר זה טוב וזה רע, בכל זאת, אף על פי שאתה יודע שזה רק משחק. וההנאה של החיים היא הנאת המשחק. כשהאדם מתייחס לחיים כמו למשחק, מה זאת אומרת? איך אפשר להתייחס לחיים כמו למשחק? על ידי שהאדם מבין את הדבר והיפוך, הוא מבין שמצד האמת הכל אחד, ואף על פי כן יש טוב ורע. איך זה יכול להיות? זו שאלה אחרת. אבל הרעיון הוא שכאשר בן אדם מבין שגם הכל אחד, וגם הכל טוב באותו מידה, וגם הכל רע באותו מידה, והכל אחד ממש, ואף על פי כן זה טוב וזה רע, וזה יותר טוב, וזה פחות טוב, וזה יותר רע, וזה פחות רע,
על ידי זה בעצם נוצרת ההנאה של המשחק. יש לנו את הדבר בפוחו, גם הכל אחד, וגם זה יותר טוב וזה פחות טוב. ובעצם מה שאני בא לומר, שלא רק שלא צריך שהאדם ירגיש רק טוב, אלא שצריך שהאדם גם ירגיש רק. אם אתה תמיד תרגיש טוב, אז גם לא יהיה שום דינמיקה בעולם. אתה לא תרצה שום דבר, לא תעשה שום דבר. עד רבה, צריך גם להרגיש רק. איפה הדגש שלי? הדגש שלי הוא לגבי שאתה צריך לא לרצות להרגיש רק טוב. מה זאת אומרת? עכשיו זה כאילו אמרתי פה דבר עוד יותר משובח, אבל הנושא הוא די פשוט. האדם צריך להגיע למצב שבו תמיד טוב לו עם המציאות. ומי שלא רוצה לעשות את זה, זה עוד יותר טוב, כי אז זה כבר אומר שטוב לו עם המציאות. האדם סובל רק בגלל שהוא רוצה לשנות את המציאות. עכשיו, אם נסתכל על השורש, בעצם מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר, תיפטר מהרצון לשנות את המציאות. אתה סובל כי אתה רוצה לשנות את המציאות, תיפטר מהרצון לשנות את המציאות. אבל גם הרצון לא לרצות לשנות את המציאות, גם הוא רצון, גם ממנו צריך להיפטר. זאת אומרת, בן אדם צריך להיפטר לא רק מזה שהוא רוצה לשנות את המציאות, אלא מזה שיש לו בכלל רצון להפסיק לרצות. שאני אומר שבן אדם צריך להגיע למצב שיפסיק לרצות, הכוונה היא בשורש הפנימי ביותר, תגיע למצב שבו לא יפריע לך שאתה רוצה, לא שלא תרצה, אלא שלא תרצה אפילו לא לרצות. זאת אומרת שלא ישנה לך אם אתה רוצה או לא רוצה. מה שאני בעצם בא לומר, הסבל של האדם נובע מכך שהוא רוצה לשנות את המציאות, וגם אדם שרוצה להרגיש רק טוב, גם הוא רוצה לשנות את המציאות, כי במציאות יש טוב ורע. מה אתה רוצה לשנות את זה? יש טוב ויש רע, אל תרצה לשנות את זה. ומצד האמת, האדם לא רק שהוא לא צריך לרצות להרגיש רק טוב, הוא צריך גם לרצות את הרע, כי במציאות יש טוב ורע. וכל זמן שהאדם קיים והוא אומר את המילה אני, ויש אני ויש לא אני, אוטומטית הוא מרגיש רע, כי ברגע שאדם קיים ויש אני, אז יש גם כן לא אני, אז האדם בעצם הוא חסר, הוא תמיד חסר את השלמות, והמציאות היא שאתה חסר את השלמות. והשלמות היא, ומה השלמות? השלמות היא שאתה תרצה את זה שאתה חסר את השלמות. ואם אתה לא אכפת לך אם אתה רוצה את השלמות או לא, זה בעצם אותו דבר ממש. כי הרעיון הוא בסופו של דבר, מה שאני בא לומר, האדם צריך להגיע להשתוות, שפה זה לא ישנה לו אם הוא מרגיש טוב או מרגיש רע, שהוא יכיל בתוכו את הטוב ואת הרע. ובעצם השאלה הייתה, זה מי אמר שאדם צריך להרגיש טוב? ואני אומר עוד יותר טוב, אם אתה לא חושב שאדם צריך להרגיש טוב, אז המצב שלך הוא עוד יותר טוב, כי אז אתה מאושר גם כאשר אתה לא מרגיש טוב. אבל למה אדם סובל? האדם לא סובל בגלל שהוא אומר לעצמו מי אמר שאני צריך להרגיש טוב. האדם סובל רק בגלל שהוא אומר אני צריך להרגיש רק טוב. כי אם האדם בתוך תוכו היה אומר לא משנה לי אם אני מרגיש טוב או רע, אז במילא הוא לא היה סובל, במילא הוא בכלל לא היה שואל אותי שום שאלה. הרעיון הוא ש בשורה התחתונה, בסופו של תהליך, האדם צריך להגיע למצב שבו הוא ירגיש טוב גם כשטוב לו, ובו הוא ירגיש טוב גם כאשר רע לו. בסופו של מצב, אדרבה ואדרבה, האדם אמור להגיע למצב שבו הוא לא יחפש להרגיש רק טוב, כי בו גם הרע יהיה לו טוב וגם הטוב יהיה לו טוב בדיוק באותו מידה. ובעצם אדרבה ואדרבה, הדגש העיקרי הוא זה על המילה אמת. כי אם באמת בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה באמת אני רוצה? אם אני באמת רוצה להרגיש רק טוב, אני אשיג את זה. אבל אם אני לא באמת רוצה להרגיש רק טוב, ולא אכפת לי להרגיש גם רע לפעמים, אז עוד יותר ועוד יותר, זה אומר שכבר אמור להיות לך טוב. כי אם, לא, כי אם באמת לא אכפת לך להרגיש רע, אז אתה עוד יותר אתה נמצא בשלמות. אלא מה? שאתה לא באמת לא אכפת לך להרגיש רק, אתה אומר, כן, מי אמר שאני צריך להרגיש רק טוב? אולי אני צריך גם להרגיש רע, אבל אף על פי כן, אתה לא באמת מאושר מכך שאתה מרגיש רע. אבל עד רבה, מצד האמת הפנימית ביותר, האדם צריך להגיע למצב שבו הוא לא ירצה להרגיש רק טוב, אלא שיהיה לו טוב גם כאשר הוא מרגיש רע, ואז ממילא הוא נפטר גם מהרצון להרגיש יותר טוב. בוא נאמר יותר מזה, הוא יכול להמשיך לרצות להרגיש יותר טוב, אבל זה כבר לא מפריע לו שהוא רוצה להרגיש יותר טוב, כי כשאדם רוצה להרגיש יותר טוב, הוא בעצם לא רוצה להרגיש רע. אבל בשלמות, לא אכפת לך שאתה לא רוצה להרגיש רע, לא אכפת לך שאתה רוצה להרגיש יותר טוב. שניהם אחד ממש. ושיהיה לכולם המשך יום של שלמות הטוב והרע כישות אחת ממש. תודה.